היום ברוכים לפרשת שבוע בכמה דקות, פרשת בחוקותיי, פרשה האחרונה ספר ויקרא, 7 מצוות עשה, 5 מצוות לא תעשה יש בפרשה. בעצם הפרשה מסיימת את כל הנושא של ספר ויקרא, יש שם בסוף ברכות, ויש גם כללות, מה קורה אם לא עומדים בחוקים ומפרים את החוק וכו'. אני נמצא באוניברסיטת בר אילן, מאחוריי זה הפקולטה למשפטים וחוק, חוק ומשפט, וכמובן, כל הפקולטות ובכלל לימודי חוק, חקיקה לא התחילו פה, גם לא התחילו לפני 400 שנה, גם לא לפני 3,000 שנה וגם לא במתן תורה. למעשה אנחנו יודעים על חוקים עתיקים מאוד, כבר מראשית האנושות, משומר, מבבל, חוקי חמורבי, יש כאלו ששמעו, מי שלא שמע, נעים להכיר, חמורבי, אחד מהמחוקקים המפורסמים של בבל וכו'. אז החוק היה מאז ומעולם, אז מה בא לחדש לנו בעצם התורה עם החוקים? התורה מחדשת לנו משהו מאוד מיוחד, שלא הרבה שמו לב לזה. בעולם העתיק, וגם אפילו היום, החוק בדרך כלל, לימוד החוק והבנת החוק, התייחסה בעיקר לאנשים שהם היו מומחים לזה. זאת אומרת, כהנים, משפטנים, המלך הוא בכלל קיבל את החוקים, הוא ידע מה צריך לעשות, מה שהוא אמר זה דבר אלוקים. כן? בערך כמו ברוסיה היום עם פוטין. טוב, אולי אני מגזים. אבל כן, המלך פעם, מה שהוא אומר, כן, פרו, כן, הוא היה המקור של החוק, מה שהוא אמר זה חוק, לא ככה בתורה. התורה בעצם אמרה שכולנו שותפים. איך? מתי? מעמד הר סיני. מעמד הר סיני כל עם ישראל, משפחה ועד האדם החשוב ביותר, כולם היו שם, כולם קיבלו את החוקים, כולם שותפים לחוק. וזה משהו, ממד מאוד שוויוני, גם דרך אגב, אפשר לראות את זה עד היום, גם באמירות חז"ל, בנושא של תלמיד חכם, אדם שלמד את חוקי התורה, למד את התורה, את כל מה שבעצם החוקים, ההלכה באה להגיד. ויש כבוד גדול יותר דווקא לזה מאשר למלך, לכהן, שיש להם תפקידים מסוימים, אבל כהן גדול ותלמיד חכם, אם הכהן גדול הוא לא גדול בתורה, אז הוא פחות בכיבודים, בכבוד שנותנים לו, לעומת אחד שלמד את התורה, כי בסופו של דבר, וזה חידוש גדול מאוד, התורה היא של כולם. החוקים, כל אחד יכול לבוא וליטול כתר תורה, ללמוד את החוקים, להבין אותם, לא צריך ללכת לפקולטה למשפטים. אנחנו קוראים פעם בשבוע את התורה, יש בתי מדרשות, בכל מקום, כן? שיעורי תורה ברשת, וללמוד את חוקי התורה. כמובן, גם אם לא למדת, חז"ל אמרו, נעשה ונשמע, כן? זאת אומרת, קיבלו על עצמם את העשייה, וגם אם לא שמעת והבנת את ה... זה צריך לקיים, אבל ככה זה בכל חוק, כן? אדם אולי לא רוצה לעשות את זה, כן? לפעמים יש חוקים, אתה מתבייס עליהם, אתה אולי לא מבין אותם. גם, דרך אגב, גם בתורה יש משפט וחוק, הספורנו בעקבות חז"ל אומר שהחוק הוא בעצם המצוות, החוקים, שפחות מובנים בשכל האנושי, כן? כל מיני דברים, למשל כמו מצוות שעטנז, שלא מערבבים צמר של בעל חיים יחד עם סיבים צמחיים לבגד אחד, וזה דורש עיון, למרות שהרמב״ם מסביר את כל הדברים, אבל צריך ללמוד את זה. למה? למה כן? למה לא? למה דווקא עם ציצית מותר ללכת שעטנז? זה דברים שדורשים לימוד. אבל אם אתה, נגיד, לא למדת, זה לא פותר אותך מקיום החוק, כן? דרך אגב, זה אותו דבר היום. אי-ידיעת החוק אינה פותרת. אבל, להבדיל, שורש נשמתנו, כך אומרים חז"ל, קיבלנו עלינו נעשה ונשמע, כן? ולא חלילה, גם אם אתה לא מבין, או אתה לא מכיר, או אתה לא הגיוני לך. יאללה, זה לא רלוונטי, זה לא עובד ככה, וזה ברור שזה לא עובד ככה. אחרת, כל מערכות האנוש בעולם, המדינות, ארגונים, אם כל אחד ירצה להבין ולפי ההיגיון שלו, אם זה בסדר, לא בסדר, שום מערכת לא תעמוד ולא תשרוד ככה. אז אותו דבר כמובן קל וחומר בתורה ובחוקי התורה. זהו, שיהיה לנו שבת שלום ובחוקותיי תלכו.